אנשים פשוט מתפתים לשקר כי הרמאות משלמת. היא יכולה לשלם לך בכסף, בזמן, היא יכולה לשלם לך במעמד, בכוח, בשליטה. ואנשים פשוט עושים את זה כדי לקדם את המטרות שלהם. העניין הוא שהם חשים דיסוננס אתי, וזה בעצם המתח שנגרם בין הרצון שלי לשמר דימוי עצמי חיובי ולתפוס את עצמי כאדם אמין ומוסרי, לבין הרצון שלי למקסם את התועלת שלי ולהרוויח מהרמאות. בהחלט, כשאנשים מרמים למען אחרים, יש להם הצדקה, יש להם סיפור קוהרנטי טוב לספר לעצמם, ואז הם פותרים את הדיסוננס האתי. כך למשל, אם בניסויים שלנו אנחנו נותנים לאנשים לרמות כדי להגדיל תרומה לעמותה חברתית, הם מרמים אותנו יותר ויש להם פחות רגשות אשם. מה הבעיה עם זה? הבעיה שאתה מתחיל לחצות קווים אדומים ולטפס על גדרות, אז אתה לאט לאט מאבד את הרגישות. ובאמת ראינו בניסויים שאנשים שמתחילים לרמות בתרומה, לאורך זמן הם מאבדים רגישות והם גם לוקחים יותר למען עצמם. אנחנו יכולים להשתמש בטכניקות מסורתיות של אכיפה חיצונית, כלומר, להגביר את ההסתברות להיתפס ולהחמיר את האנושים. הבעיה היא שאכיפה חיצונית היא מורידה את האמון בחברה והיא גם מאוד מאוד יקרה. אנחנו לא יכולים לשים שוטר מאחורי כל מחשב או בכל ישיבת ועדה. מה שאנחנו מציעים זה להגביר את האכיפה הפנימית. אם לאנשים כל כך חשוב להיתפס כאמינים, בוא נזכיר להם את זה. בוא נשתמש למשל בטכניקות של תזכורות מוסריות, להזכיר להם את החוק ושהוא יהיה מאוד ברור. בוא נגרום להם את התחושה שמסתכלים עליהם. מצלמות, מראות, שקיפות, זה דברים שמאוד יכולים לעזור. והדבר הכי חשוב זה לחבר אותם להתנהגות, שלא ירגישו שמישהו אחר עושה את זה, או שזו התנהגות פסיבית, אלא ירגישו שהם עצמם בוחרים אקטיבית לרמות או לעשות שחיתות.